דופן בקונצרט, קונצרט בינלאומי בלונדון, שהוא עבר בשידור חי ב-BBC, מנצח ישראלי אילן וולקוב נושא דברים מרגשים לסיום המלחמה. I come from Israel and live there. I love it. It's my home. But what's happening now is atrocious. I know that many of us feel completely hopeless in front of this. Innocent Palestinians being killed in thousands, displaced again and again, without hospitals, without schools, not knowing when the next meal is. Israeli hostages are kept in inhuman conditions for 2 years. For 2 years. And political prisoners are languishing in Israeli jails. Israelis, Jews and Palestinians. Israelis, Jews and Palestinians. You will let me finish and then you can curse me all your life. No problem. No problem. אילן וולקוב, שלום. ערב טוב, רפי. ערב טוב. לא לגמרי הבחנתי. יש הבדל בתגובה בעולם שאתה מדבר לא. על הפלסטינים או שאתה מדבר על החטופים? ממש לא. אין לי... סך הכל הקהל הגיב בחום או היו קריאות בוז? זה לא ברור. היו כמה פעמים שאנשים, הם פשוט לא... מישהו אמר פוליטיקס וזה, כי הוא לא רוצה פוליטיקה בתוך האולם. אז אמרתי פשוט, אוקיי, פוליטיקה זה חלק מהחיים. ואז היה מישהו אחר שקילל, אני לא יודע, הוא צעק. ואז אמרתי לו שאתה תיתן לי לסיים, אחרי זה תקלל אותי כל חייך. תסביר לי את המניע למונולוג המרגש הזה שם בקרנגי הול. תראה, אני בעיקר מודאג מאוד ממה שקורה כבר המון זמן. אנחנו נכנסנו למקום, מדינת ישראל הכניסה את עצמנו למקום זוועתי. מה שאנחנו עושים עכשיו בעזה זה לא יביא ביטחון ושלום לאף אחד. ונאלצתי פשוט, רציתי לנצל את הבמה בעצם להגיד את הדבר הזה שאני חושב שישראל חייבת להפסיק. אבל זה בא למרק טיפה את המצפון שלך? או זה גם מחשש שבמציאות היום בלונדון פשוט לא יאפשרו לך להעביר את הקונצרט? המצפון שלי כבר גמור בכל מקרה, כי אנחנו במדינת ישראל ואנחנו מבצעים פשעי מלחמה כל יום. אז נגמר על המצפון. כן, אני בטוח שיאשימו אותי בזה. אני עשיתי את מה שהאמת שלי מביאה אותי לעשות, וחשבתי שזה משמעותי שאנשים ירגישו בחול קודם כל שיש אנשים שמתנגדים לדבר הזה, ורוצים לעצור את זה. וגם מבינים איזה סבל אנושי מתרחש בעזה יום-יום. מה שאני אומר